חנה, שובי הביתה לאבא! אבא מחכה לך! פחות מ10 דקות עורכת הנסיעה מבאר שבע לכפר הבדואי הסמוך תל שבע. הרב יהודה הראל, שעושה את הדרך הזאת לעתים תכופות בשנים האחרונות, מתפלל שזאת תהיה הנסיעה האחרונה שלו לכפר. ברכבו מסיע יהודה את חנה, ביתו השלישית מתוך 6 ילדיו. זמן קצר לפני כן אסף אותה מהכפר הבדואי תל שבע עם ילדיה, לבקר בבית אבא ואמא בבאר שבע. יאללה, חודי. הכל. שבי. יופי. עד חצי המלכות. מה אני מכין לכם? כלום. נס, נס, לא, נס. באמת שלא. יאללה, נס. אתה יודע מה? אם זה על חשבונך, אז בסדר. כל מפגש כזה מתואם מראש. בכל מפגש כזה, האבא יהודה מתקשה להסתיר את התרגשותו. הכפר קוראים לאבו זקי. אבו זקי. אטרקציה. כן, אטרקציה. גם להם שם כולם מסכנים. למה הם מתלהבים מהזקן שלי? אבל לך יש זקן שונה. נו, ננסי לחשוב למה הזקן שלי שונה משלהם. יאללה. מה את אומרת? למה? למה? זה זקן שבקדושה. זה זקן של שפע. זה זקן שלא סתם מסרקים אותו. שלא נוגעים בו. זה זקן, קצת על פי התורה, יש כמה זקנים יש לו לאדם? 2, נכון? זה זקן נקרא, וזה. זה זקן. זקן וזקן בגימטריה זה 314. שדי, שם השם. וראו כל העמים כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממכה. בגיל 15 עוד למדה חנה בתיכון חרדי לבנות בבאר שבע. היא הקפידה להתפלל מדי בוקר והפגינה כושר מנהיגות חברתית, עד לפגישה עם אברהים, בדואי מתל שבע, שעבד בשיפוצים, סמוך לביתה. יצאתי עם חברה, שגם הייתה מסתובבת איתם וזה, לא התכוונו בכלל ללכת להסתובב איתם. זה לא היה על הפרק בכלל. אז יצאנו וזה, הסתובבנו, והיא אמרה שהיא רוצה להגיד שלום לידיד, וככה. באזור, כן, וככה. מה הוא עושה כאן? שיפוצים. שיבוצים. וככה התחלנו, כאילו, שלום וזה, והתחלנו לדבר. אני זוכרת אז שהוא ממש תפס לי את היד ואמר לי, תקשיבי, את האישה שלי, לא יעזור לך. כאילו, ממש, ככה במילים האלה. אמרתי לו, אני שלך בחיים לא, תשכח מזה. וזהו, ככה כאילו, ואז התחלנו לצאת, להסתובב ביחד. כשנודע הדבר בבית הספר, מנהלת התיכון לא השאירה הרבה ברירות לחנה. הדרך לרחוב הייתה מהירה. מנהלת מצאה אותי ליד החנות, והורידה לי את חולצת התלבושת ליד אנשים. איזה תלבושת? מה? תלבושת אחידה של בית ספר. כן. חולצה מכופתרת כאילו. שהיא הורידה לי אותה פה במרכז. כן. הורידה אותה, אמרה לי, תקשיבי, את לבית ספר לא חוזרת, ליד כולם, ליד אנשים. זה דבר פוגע, אין מה לעשות. בכית? לא בכיתי, אבל... הלוואי ואתה בוכה, תדע לך. אם בוכים מוצאים את זה החוצה, אבל ההפנמה הזאת היא הקשה ביותר, תדע לך. החידוש הגדול הוא שאתה כאב חרדי לא יושב שבעה על הבת שלך. לא קורא את הבגדים ולא מנדה אותה, בניגוד למקרים אחרים שאנחנו שומעים.
עם כל הכאב שיש לך, ואתה ודאי לא מסכים עם הדרך שלה, אתה אוהב אותה, שומר איתה על קשר, ורואים שזה לא פשוט לך. היה לי שיחה עם אחד האבות, התקשר אליי, אתמול, אחד האבות. וסיפר לי, והתחיל לבכות ואומר לי, תשמע, אני מקנא בך, אני חושב שטעיתי בדרך שלי. סילקתי אותם מהבית, קראתי, ישבתי 7 חרדי. והיא כבר 8 שנים שם, לא נראה לי שהדרך שלי, אין לי קשר איתה ואין לי כלום איתה. אני אפילו לא יודע איפה היא נמצאת. לא נראה לי שהדרך שלי, אם היא תחזור עם הדרך הזאת, היא מה שתחזיר אותה. אומר לי, איך אני יכול לתקן ולחזור? כמובן, המון שיחות טלפון ששיפחו על הדרך הזאת. בוא תשידור ברדיו שהיה, אבל למה החלטת בצורה כזו דווקא? כי על פי טבע באמת... תשמע, למדנו וחונכנו שטיפה מן האור מגרש הרבה מן החושך. אז למה לא לתת אור? למה לא לתת כוח לאותה נשמה יהודית? זה לא יעזור, איפה שלא תהיה, יש בה נשמה יהודית. מה את אומרת? אולי באמת נתנתק ככה לאיזה 5 שנים. ננסה? את מסוגלת? לא. אני לא. זאת אומרת, זה נותן משהו, אף פעם לא שאלתי אותך את זה. בטח שכן. איך היחסים שלך איתו, בסך הכל? הוא אוהב אותי מאוד, אני מרגיש את זה. הוא מאוד אוהב אותי, מצד אחד. מצד שני, הוא יודע, אני מהווה לו סכנה מאוד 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 גדולה, מאוד גדולה. הוא יודע את זה ואני מרגיש את זה על הפנים. כל ביקור שמה שאני מבקר... כן. מנסה לברוח או להיתקע. זה... או לברוח ממש, כאילו לא לראות שהוא הגיע, או ממש להיתקע, לא לעזוב אותנו שנייה אחת לבד. וואי, ממה פוחד? כן. נגיד, הוא מעדיף שהוא יבוא לכאן, או שאני אבוא לכאן. הוא לא יבוא שנינו ביחד, לא. הוא ממש מפחד לשמוע כן? אבל משהו לפחד, משהו לפחד. הוא יודע כמה אני קשורה לאבא, וכמה כן. אבא אצלי תופס חלק, אי אפשר להסביר אותו אפילו בחיים שלי, כאילו... כן. אז מה? אבל הוא מכיר, אתה מכבד את אבא, אז ממה יש לו לחשוש? כי... להחזיר אותך בחזרה הביתה. כנראה. לא מציעים לאברהים להתחתן עכשיו, זה המנהג, הוא עכשיו סטה מהמנהג המוסלמי העתיק יומין שלהם, שהם חייבים להתחתן עם מישהו מבין המשפחה. הוא טוען שאני שווה יותר מ4 נשים. הוא לא מוכן להתחתן עם אף אחת. מה הוא אומר? שאני יותר מ4 נשים, גם בכסף שאני מוציאה, גם בבלגן שאני עושה, גם ב... כן? אי אפשר. אישה מרוקאית אחת. כן. זה כמו 10 נשים בבית. מה, ואם הוא יבוא לך יום אחד עם הצעה שאני רוצה להתחתן עם אישה בדואית? עוד אחת בבית, מה יש? אין כזה דבר, אז זה ביי ביי. ביי ביי? מה? בטח. לך תחפש לו אישה מהר. יש לכם לברך אותו, זאת השאלה. שיתחתן לכאורה. לא, אצלי אין כזה דבר, מה פתאום? רק אם הוא יגיד לי שהוא חושב על זה, אני אגיד לו, תחשוב על זה לא לידי, ביי ביי. הוא יכול להציב לך עובדה, וזהו, מה? גם אני יכולה להציב לו עובדה. מזל טוב, תתחתן, אין לי בעיה עם זה. כן. רק שלא שאני איתך. אבל את חיה בסדר, לא מציקים לך, או מרביצים לך, או מתעללים בך. לא, מה פתאום. לא. הוא יודע כאילו, אין כזה דבר להרים יד. אבל אם הוא ירים יד... אני חושבת שיש מישהו שיגן עליי. נכון? מה? לא יודע אם זה טוב או לא טוב, אבל יש. בטח שיש. בטח שיש. ביום יום מה את עושה? מטפלת בילדים, בבית. את לא עובדת? באבא שלו, לא. הרוב שם קמים עם המסגד, 5:30, 6. ועם כל זה אני יהודיה, מה לעשות, כאילו... כן. על מה את מקפידה למשל בכפר שם כיהודיה לשמור? מה שנקרא ייהרג ובל יעבור. החגים,
זה דבר שבאמת, כאילו, פסח זה אין חמץ. כאילו על הארון כתוב מכור לגוי. זה מצחיק. ויום כיפור זה צום, יש לי גם את הסידור. ומנסה כאילו לשמור מה שאפשר, זה לא... לראות שבת? לא, אוכל כשר, אנחנו קונים אוכל שהוא כשר, שהוא... כלומר... לא בד"ץ, אבל כשר, כאילו. מצלמת האבטחה בביתו של הרב הראל מהווה עדות אילמת למאבק שהתחולל בבית סביב החזרת ביתו הביתה. רימון הושלך על ביתו, רכבו עלה באש. הראל עצמו היה בחקירות, והכל כדי לנתק את הקשר הלא ראוי מבחינתו. בהתחלה נלחמת, נכון? נלחמתי, סבל ממני הרבה. כן? מאוד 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 סבל ממני, סבל. מה? אין... מה שאפשר להגיד? מה שאפשר להגיד. כן. אי אפשר להגיד. לא יוכל להגיד את זה, אבל הוא סבל. אולי תראיין אותו בהמשך, ואז הוא יגיד לכם בכמה סכנות הוא עמד בחיים וניצל מהם. אבל זה חדש שזה לא הדרך. בערך. ואני מאמין שהיא תחזור וזה יהיה כמו שיהיה. זה יישאר ככה. את מעריכה גם כן חנה שיום אחד תחזרי הביתה לאבא? בית אבא מה שנקרא? כן, אני מאמינה. כאילו, זה משהו שאני מאמינה שאני אחזור. אין מה לעשות. גם שם אומרים לי תמיד. תמיד אומרים שם שאת והוא לא מתאימים. מי אומר לך? ההורים שלו. תמיד צוחקים, אומרים שמתאים לך גבר יותר נורמלי. אבל כאילו תמיד אומרים לי, אנחנו יודעים שבסוף אתה עזבי, כי? לא יודעת. כי ככה מרגישים שאני לא... יכאב להם שתעזבי. מאוד. מאוד. פחות מאשר כאב לנו. ברור. הוריה של חנה לא אמרו נואש. כמו במבצע צבאי, הם הבריחו את אהובת ליבם לקהילת חב"ד באוקראינה. שם התברר פרט חשוב מאוד, שלא היה בתכנון. ופלא הפלאים. הלכת לשם, פתאום מגלים שהיא בהיריון. שלחתי את אשתי לשם על הברית. אילנה ראה את אשתי הלכה לברית. כן. ושידרו לי את זה בשידור חי את הברית. אני זוכר, אז בשידור חי תפסתי את הטלפון ואני שומע את הברכות, ואיך שאמר את השם, יקרא שמו בישראל, יהודה ישראל, בן, אמרו את השם שלי, בן יהודה, נפלתי, התעלפתי. נפלתי במיטה, לא יכולתי לקום. אני מנסה לקום, לא יכול. אני זוכרת שנתקת את הטלפון, כלום. לא יכולתי, חצי שעה ואני במיטה. שבור. התרגשות. מה זה התרגשות? זה... כן. יותר מתרגשות. הוא היחיד ביניהם שלא קיבל שם שלהם. שלהם, בערבי, של הערבים כאילו. רגע, אז יהודה ישראל זה הבכור, אחר כך? אחר כך יש את אוריאל. אוריאל מה? שקוראים לו שמה בשיר. ואחרי זה היא. מי זו? שחר. יש לה שתי שמות של יהודי, כאילו שחר ופיבי, על שם סבתא שלי, ושם קוראים לה שורוג. שורוג? כן. מה זה שורוג? שחר. זה התרגום שלו. שורוג זה שחר. ואחרון? והאחרון זה מנחם. כבר המציאו לו שם שם? כן. איך? מוחמד. מוחמד? הברית של מנחם מוחמד התקיימה בבית הכנסת ביישוב עומר, השכן לתל שבע. הסבא, הרב הראל, היה הסנדק, ובמעמד הברית השתתפו רב קהילת חב"ד בבאר שבע, הרב זלמן גרליק, והחסידים שקידשו והתפללו. מעט מאוד ידעו שם על המכשולים בדרך לברית. הוצאנו אותו גם ככה קצת בכוח, זה לא
אברהים הסכים ככה לעשות ברית מילה צ'יק צ'אק בלי... כן, הרבה שכנועים, הרבה כופר. הוא היה בברית? לא, הוא לא נמצא, בבריתות הוא לא נמצא. הוא נגד זה, כאילו, למה להזיק להם? למה להפריע את מלוכתם של התינוקות? בגיל הזה, לא. אבל עם קצת כופר. מה זאת אומרת? כן, קצת כסף שנותנים להם. כמה שילמת? כן, משהו בסדר גדול של 4,000 שקל. כופר, פשוט כופר. קח ותן לי לעשות ברית לנכד שלי. כן. זה מתנה שאני נותן לך. לעשות לו זה, ככה זה נהוג אצלנו היהודים, אני נותן לך מתנה. זה ככה שירגיש ככה, כאילו, כופר ולא כופר, ככה שירגיש כאילו זה מתנה. הוא מתפתה, הם מתפתים. כסף מפתה אותם. רק אתה הגעת? לברית? כן, לא. הם לא יכולים, זה כואב. זה כואב להגיע לברית כזאת. הייתי בברית מילה של ילד האחרון, לא הייתה לו האמא, לא היה אחיות. זה היה מאוד עצוב. ברית מילה כזה, ילד נולד, זה צריכה להיות שמחה גדולה. ופה לא היה מי שישב, מי יברך את הברכות של האבא. כל זה היה חסר. הכל ברור לה שהיא צריכה לצאת משם, שזה לא המקום שלה, אבל משהו פה, כוח יותר חזק ממנה שלא נותן לה לצאת משם. וזה לא רק היא, זה ככה כל הבנות. ברגע שהן נכנסות לשם, כן. קשה להם מאוד לצאת משם. זה החדר של חנה. זה החדר של חנה. מה את זוכרת מהחדר כאן, חנה? היא הייתה עושה פה שיעורים עם כינור, זה אני זוכר טוב. שיעורים, אה? על כינור. היא מנגנת בכל הכלי נגינה. כינור, קלידים ו... מצאתי שקל. חולי כסף. חדר קטן, אה? בשבילה, כן. לא, חדר היא הייתה פה לבד, אז תשמע, אם היא תבוא עם כל הילדים, אני אתן לה... כל הקומה למעלה. כל הקומה, אין שום בעיה. היא מאוד רוצה להיות אצלך, אבל משהו עוצר אותה. נו, אולי עכשיו תספר מה עוצר אותה. מה? מי? מו. מו. יכול להיות מישהו יעצור אותך, תגידי. יש סיכוי שמישהו יכול לעצור את אבא כדי להביא אותך? את אבא בטוח שלא. לא. חוץ מבורא העולם. אותך? מה? לא יודעת, לא? מישהו לא. משהו כן, מישהו לא. אבל אולי היא פחדת שיעשה לה משהו, זה הדבר הלגיטימי. שאולי ירצח אותה חלילה. לא. לא. אין סיכוי. מהמוות אני לא פוחדת. זה הדבר הכי פחות כואב בחיים. כבר כמעט 7 שנים גרים חנה, כיום בת 22 ואברהים בן 28, בתל שבע, ומגדלים 4 ילדים. רבנים רבים ניסו להניע את חנה והסבירו לה כי הקשר הזה גורם נזק גם לה וגם לחברה, בין המיעוטים. באופן אישי הרב נפגש עם חנה? נפגשתי. כן. הסנוור של ההרגשה שנותנים שם, מה שלא מקבלים במקום אחר, לא הצלחתי להשפיע. היית מתוסכל מזה, כבוד הרב, שלא הצלחת? בוודאי. זה עצם הדבר מסתסכל, לא בגלל שלא הצלחתי. אני לא... מי אני? כשאני מגיע לכפר, דבר ראשון, זה ככה, נכון? ככה. בראש. ודאי. אין פה... זה הבת שלי, אין מה לעשות. לא הרחק משכונה 36 בתל שבע, התגוררה רינה, שהביאה 2 ילדים מבדואי, תושב הכפר. דרך החברות הכרתי אותו, פגשתי אותו. הוא נתן לי חום ואהבה, מה שחסר לי בבית. הוא גר בכפר בדואי? איפה הוא גר? כבר בתל שבע. הוא בדואי. ובאותו זמן הייתי רק בת 14. 14? 14, הכרתי אותו. בדיוק מצאתי את הבן אדם שנתן לי חום ואהבה. בחיים לא היה לי חבר לפניו, הוא היה הבחור הראשון שפגשתי. הוא נתן לי חום ואהבה. ולא חשבתי על ההשלכות, מה שהולך להיות בעתיד. הייתי נעולה בשלי, כאילו עכשיו זהו, התאהבתי, יש לי מישהו שאוהב אותי. רציתי לברוח כל הזמן מהבית, מהבעיות, מהמריבות. מה היית אומרת באמת לאותה חנה שנמצאת עכשיו בתל שבע? אני הייתי מאוד מציעה לה שתפקח את העיניים טוב ותראה את הדברים. גם אם עכשיו אין לה את הכוח לראות את הדברים האלה, שתנסה לראות, שתנסה להתעורר ולראות את זה. את הכאב של אבא שלה ואמא שלה, כמו שאצלי כבר מאוחר מדי. שהרחבתי לאבא שלי ואבא שלי כבר נפטר, והיא אומרת לעצמי היום,
חבל שאני יכולה להחזיר את הגלגל אחורה ולתת לאבא שלי את הזכות ואת ההרגשה לראות אותי יוצאת מהחיים האלה. שיר המעלות, אשא עיניי הרים, מאין יבוא עזרי, עזרי ועם השם, עושה שמיים וארץ, אל ייתן אמות רגליך. המסגד הזה, זה המסגד שלי. ממול. כן, הנכדים שלך. עוד מעט. הם הולכים לשם? הולכים לשם. כשאתה ביחד איתם, בשקט בשקט, חבר'ה, אתם יהודים לכל דבר. אתה אומר להם את זה, או שאתה משתדל ככה לקסוס שפתיים? אני משתדל לקסוס שפתיים, לטובתם. לצערי, זה מאוד כואב, זה מאוד כואב. בהתחלה אמרתי ליהודה ישראל, לנכד הגדול. הוא היה רץ בבית, וכל פעם היה אומר, אני יהודי, שמע ישראל, אני יהודי, שמע ישראל. הייתי נותן לו שוקולדים, הייתי נותן לו הפתעות. אבל הוא הגיע לכפר, והתחיל לצעוק שם, אני יהודי, שמע ישראל, אני יהודי, שמע ישראל. וואי וואי. והוא קיבל פה מכות. באמת? ודאי. התחילו ללעוג לו, אז זה הפך להיות כבר, ראיתי שזה פוגע בו, סך הכל. חזון למועד, בעזרת השם יבוא, ויצעק את זה ברחובות, אני יהודי, שמע ישראל. את האמת, כאילו בדמיון הכי פרוע שלי, שהוא יתגייר, ונחיה ביושר ואושר עד... כאילו זה הכי... בדמיון הכי פרוע שלי. שהוא יתגייר, מוכן להתגייר? לא. לא רוצה להתגייר? שום אופן. למה? מה, בסך הכל יכול לעשות לו טוב? אני יכול לעשות לו טוב, אבל... כמו שאני לא מוכנה להתאסלם, כאילו... זה משהו שאי אפשר לוותר עליו בקלות, זה... שמאיזה שיר היא שמה? אבא. מי זה? זה מספר שאני לא מכירה. הלו? את בקשר עם החברות שלך מהבית ספר? לא. לא, שום... היה קטע שהמנהלת של הבית ספר ביקשה שאף אחד לא יהיה איתי בקשר. שמי שתהיה איתי בקשר תסתלק כאילו מהבית ספר. אז מין הרגשה כזאת שאתם לא רוצים אותי, אז להתראות. אז הנה, יש מישהו שכן רוצה אותי. כאילו, אז מה אני צריכה אתכם? כן. נכשלת אבל במשהו, לדעתך? אתה אשתך? עכשיו שצברתי ניסיון וצברתי את הידיעות בכל הנושא הזה, יכול להיות שכן. יש מקום שנכשלתי. אני הייתי, זאת אומרת, עכשיו בדיעבד, הייתי עוזב הכל, כל מה שיש לי. הייתי לוקח את החנה שלי, מי שירצה להצטרף מהמשפחה, ברוך הבא, נוסע לחוץ לארץ, אפילו לשוויץ, אפילו למקום אחר. הטלפון שלה על שקט, זה לא שומעת. היי. היא הנסיכה שלהם פה. זה משהו, איזה כוחות יש לה. כוחות אדירים יש לה. היא יכולה לנהל פה את כל הכפר. חנה, שובי הביתה לאבא! אבא מחכה לך! הכל לא ייעלם. שומעת? ודאי.
יכול להיות שהוא מגיע גם אפילו שעה אחרי, אבל היא שומעת את זה. מה נשמע? מה קרה? בסדר, מה קורה? בסדר, ברוך השם. אני מעל הגבעה. אני מעל הגבעה המערבית. המערבית אלייך. אני עם גיטרה. קראתי לך. הכל יגיע עוד מעט. מה נשמע? מה שלומכם? בסדר, הכל בסדר. זה כבר לא בסדר. בסדר, אני בא לקחת את הנכד. מתי? מחר בבוקר. הוא רוצה להתחפש לשוטר. כן. כן, בעזרת השם. יאללה, את חוזרת? דרך הגבעה. כן, דרך הגבעה. דרך הגבעה. מה זה? דרך הגבעה. כן. הערים גבוהים יותר בדרך חזרה. טוב, ממי. טוב, רבה. ביי, מתוקה, אוהב אותך. גם אני מאוד מאוד מאוד. ביי, ביי. יאללה, ביי ביי. ביי. טוב. לסחוב על הגב שלך מטען כזה גדול ולהתמודד ולשמוח ולשיר. בסוף. מה צריך להיות בסוף? יהיה חתונה, תחזור ליהדות, זה מה שמחזיק אותי. Come on.